בוקר טוב. הנה המצגת של הערוץ, L'Univers de la Compagnie Air. זהו ערוץ של גילוי, שיתוף והחלפה, המבקש להפגיש אנשים מכל הרקע באמצעות מוזיקה, קרקס, אמנויות אנרגטיות ואומנויות לחימה. אנו מתרגלים שיטת טאפז, צי-קונג וקראטה וואדורייב. אנו מלחינים מוזיקה משלנו, ומעוניינים גם להציג מוזיקה מרחבי העולם החוגגת את המגוון התרבותי. זהו ערוץ שבו אתה גם מוצא סרטונים בפלייליסטים של מאסטרים ומומחים גדולים בקראטה וצ'י-קונג. הוא מכיל גם מוזיקה שהולחנה במיוחד עבור תרגילי אנרגיה. אנחנו רוצים ליצור אווירה של שלום, הרמוניה ואהבה בערוץ הזה.